האיש הרזה נפל על רצפת בית הקפה. הבטן שלו כאבה יותר משחשב שבטן יכולה לכאוב בכלל, וסדרה של התכווצויות לא רצוניות הרעידה לו את כל הגוף. ככה זה בטח מרגיש כשהולכים למות, הוא חשב. אבל לא יכול להיות שזה הסוף. אני צעיר מדי, הוא חשב, ומביך מדי למות ככה, במכנסיים קצרים ובכפכפי קרוקס על רצפה של בית קפה שפעם היה טרנדי וכבר שנים מתקשה לסחוב. הוא פתח את הפה כדי לצעוק לעזרה, אבל לא היה לו בריאות מספיק אוויר. הסיפור הזה הוא לא עליו. למיצרית שניגשה אליה האיש הרזה קראו גליה. היא אף פעם לא חשבה שתהיה מיצרית. היא תמיד חלמה לעבוד עם ילדים בגיל הרך. אבל בעבודה עם ילדים אין כסף, ובמיצרות יש. לא המון, אבל מספיק בשביל לחסות את השכר דירה ועוד קצת. השנה התחילה ללמוד חינוך מיוחד בבית ברל, ובימים שלמדה היא עבדה בקפה במשמרות ערב. בערב כלב לא נכנס לשם, והיא הרוויחה פחות מחצי ממה שהרוויחה בבקרים. אבל הלימודים היו חשובים לה. אתה בסדר? היא שאלה את האיש על הרצפה. היא ידעה שהוא לא, אבל היא שאלה בכל זאת. הסיפור הזה הוא גם לא עליה. אני מת, אמר לה האיש. אני מת, תזמיני אמבולנס. אין טעם, זרק לאחד שחום ושעיר שישב על הבר וקרא בדמרקר. ייקח שעות עד שהאמבולנס יגיע. בגלל העיצומים במשק הם עובדים היום במתכונת שבת. ותוך כדי שאמר את זה, הוא קם והעמיס את הרזה על הגב שלו. אני אקח אותו למיון, הוא אמר. האוטו שלי חונה כאן בחוץ. הוא עשה את זה כי הוא היה אדם טוב. ורצה שהמצרית תראה את זה. הוא היה גרוש טרי, ומשהו בפלגמטיות של המצרית הקסים אותו. הוא היה מבוגר ממנו בלפחות 10 שנים, אבל עדיין היה יכול לדמיין את שניהם יחד. הסיפור הזה גם לא עליו. כל הדרך לאיכילוב היו פקקים. הרזה ששכב מאחורה באוטו גנח בקול כמעט בלתי נשמע ורייר לשעיר על הריפוד של האלפה ספורט החדשה. כשהתגרש, החברים של השעיר אמרו לו שהוא חייב להחליף את המיצובישי המשפחתית במשהו אחר, ברכב של רווקים. בחורות עומדות עליך הרבה מהרכב שאתה נוהג בו. מיצובישי אומרת, גרוש הרוס מחפש קלפטה שתירש את מקומה של הכלבה הקודמת. אלפה ספורט לעומת זאת נשמעת יותר כמו אדם מגניב וצעיר ברוחו מחפש הרפתקה. אם כי גם הרזה הזה שהתאבט לו עכשיו במושב האחורי היה סוג של הרפתקה. השעיר חשב לעצמו, עכשיו אני כמו אמבולנס, אין לי סירנה, אבל אני יכול לצפור למכוניות אחרות שיפנו את הדרך. אני יכול לעבור צמתים מרומזרים באור אדום, כמו בסרטים. ובזמן שחשב את זה, וסחט את דשת הגז כמעט עד הסוף, נכנס בו מהצד רכב מסחרי לבן מסוג רנו. הנהג של הרנו היה דתי. הנהג של הרנו לא היה חגור. ההתנגשות הרגה אותו על המקום. הסיפור הזה הוא גם לא עליו. מי היה השם בהתנגשות? השעיר שהאיץ והתעלם מתמרור עצור? נהג הרכב המסחרי שהיה לא חגור ושגם הוא נסע מעל המהירות המותרת? לתאונה הזאת יש רק השם אחד. למה המצאתי את כל האנשים האלה? למה הרגתי אדם חובש כיפה שלא עשה לי דבר? למה הכאבתי לאיש רזה שבכלל לא קיים? למה חירבתי את התא המשפחתי של גבר שחום ושעיר? זה שאתה ממציא מישהו, עדיין לא פותר אותך מאחריות אליו. ובניגוד לחיים שבהם אתה יכול למשוך את הכתפיים ולהצביע לשמיים, כאן אין תירוץ. אתה השמיים. אם הגיבור שלך כשל, זה רק בגלל שהכשלת אותו. אם קרה לו משהו רע, זה רק בגלל שאתה רצית ברוע. רצית לצפות בו מתבוסס בדמו. אשתי נכנסת לחדר ושואלת, אתה כותב? היא רוצה לשאול משהו אחר. אני רואה את זה בפנים שלה. אבל יחד עם זה היא לא רוצה להפריע. היא לא רוצה, אבל כבר הפריע. אני אומר לה שכן, אבל שזה לא חשוב, שלא מתלבש לי הסיפור, שזה לא סיפור בכלל, זה גירוד, זאת פטריה מתחת הציפור. היא מעניינת כאילו היא מבינה על מה אני מדבר. היא לא. זה לא אומר שהיא לא אוהבת אותי. אפשר לאהוב גם בלי להבין. L'homme maigre s'écroula sur le sol du café. Son ventre lui faisait mal, c'était insoutenable, et une série de spasmes involontaires agitaient tout son corps. C'est sans doute comme ça quand on meurt, se dit-il, mais ce n'était tout de même pas la fin. Je suis encore jeune, se dit-il, et c'est bizarre de mourir comme ça, en short et crocs, sur le sol d'un café branché d'autrefois qui a du mal à survivre aujourd'hui. Il ouvrit la bouche pour appeler au secours, mais il n'avait pas assez d'air dans les poumons. Cette histoire ne le concerne pas.
La serveuse, qui s'approcha de l'homme maigre, s'appelait Gila. Elle n'avait jamais pensé qu'un jour elle serait serveuse. Elle avait toujours rêvé de travailler avec des enfants en bas âge, mais le travail avec les enfants ne rapportait rien, alors que serveuse, si. Pas beaucoup, mais suffisamment pour payer le loyer et le reste. Elle venait de commencer des études d'éducation spécialisée à l'Institut Beit Berl, et les jours où elle étudiait, elle ne travaillait au café que le soir. C'était une heure où il n'y avait pas un chat dans le café, elle gagnait moitié moins qu'en journée, mais les études lui importaient. « Ça va ?» demanda-t-elle à l'homme étendu par terre. Elle savait que non, mais elle posa tout de même la question. Cette histoire ne la concerne pas non plus. « Je meurs, dit l'homme. Je meurs, appelez une ambulance. »« Ce n'est pas la peine, » lança un type brun et velu assis au bar en train de lire le supplément économique de son journal. « L'ambulance mettra 1 heure à arriver. Ils sont en grève perlée à cause des restrictions économiques. » Et tout en parlant, il se leva et chargea l'homme maigre sur son dos. « Je l'emmène aux urgences, dit-il. Ma voiture est garée dehors. » Il le fit, parce qu'il était gentil, et voulait que la serveuse le remarque. Il venait de divorcer, et la serveuse avait un certain flegme qui le séduisait. Il avait au moins 10 ans de plus qu'elle, mais il s'imaginait bien vivre avec elle. Cette histoire ne le concernait pas non plus. Sur le trajet de l'hôpital, il y avait des bouchons. Couché sur la banquette arrière, le maigre geignait d'une voix presque inaudible et bavait sur le siège de l'Alpha Sport toute neuve du Velu. Quand il avait divorcé, les copains du Velu lui avaient conseillé de troquer sa Mitsubishi familiale contre une voiture de célibataire. Les filles en apprennent beaucoup sur votre compte à partir de votre voiture. Une Mitsubishi signifie « un divorcé malheureux cherche une meuf qui prendra la place de la chienne précédente ». En revanche, une Alpha Sport, c'est plutôt « un type génial et jeune d'esprit cherche l'aventure ». D'ailleurs, le maigre qui se tordait sur le siège arrière était, lui aussi, une sorte d'aventure. Le Velu se dit « Maintenant je suis comme une ambulance. Je n'ai pas de sirène, mais je peux klaxonner pour qu'on me dégage la voie. Je peux traverser des carrefours au feu rouge, comme dans les films. » Et pendant qu'il pensait cela, et écrasait la pédale d'accélérateur, une estafette Renault blanche le heurta par le côté. Le conducteur de la Renault était religieux. Le conducteur de la Renault n'avait pas mis de ceinture. La collision le tua sur le coup. Cette histoire ne le concerne pas non plus. Qui était responsable de la collision? Le Velu qui avait accéléré et ignoré le stop? Le conducteur de l'utilitaire qui n'avait pas mis de ceinture et était en dépassement de vitesse? Cet accident n'avait qu'un seul coupable. Pourquoi ai-je inventé tous ces gens? Pourquoi ai-je tué un type à kippa qui ne m'a rien fait? Pourquoi ai-je fait mal à un type maigre qui n'existe même pas? Pourquoi ai-je détruit la cellule familiale d'un homme brun et velu? Le fait d'inventer quelqu'un ne vous dispense pas de la responsabilité à son égard. Et contrairement à la vie sur Terre, où on peut hausser les épaules et montrer le ciel, ici, il n'y a pas d'excuse. Vous êtes le ciel. Si votre héros échoue, c'est uniquement parce que vous l'avez fait échouer. S'il lui arrive du mal, c'est parce que vous l'avez voulu. Vous avez voulu le voir baigner dans son sang. Ma femme entre dans la chambre et me demande « Tu écris ?» Elle veut me demander quelque chose, autre chose. Je le vois à son expression. Mais en même temps, elle ne veut pas me déranger. Elle ne veut pas, mais c'est déjà fait. Je lui dis oui, mais que ce n'est pas important, que mon histoire ne tient pas debout, que ce n'est même pas une histoire, que c'est une démangeaison, un champignon sous l'ongle. Elle acquiesce, comme si elle comprenait ce que je disais, mais elle ne comprend pas. Ce n'est pas qu'elle ne m'aime pas. On peut aimer et ne pas comprendre.